להציג פה את הנרטיב הישראלי, אז אני מתארת לעצמי שחלק מהדברים שאני אציג לא ינעמו בדיוק לשומעים של שנמצאים כרגע פה בתוך הזום. אבל אני החלטתי שאני לא משקפת את העמדות שלי ואת הנרטיב שלי, אלא אני הולכת להציג את הנרטיב הישראלי, את המיינסטרים של הנרטיב הישראלי. אז קודם כל, מהו נרטיב? ובעיקר, מהו לא נרטיב? אז אני הייתי צריכה לברר לעצמי על מה אני מדברת כשאני מדברת על נרטיב. אז זה לא פיקשן, זה לא סיפור שהם ממציאים, אבל מלומד זאת זה גם לא אוסף של עובדות, אלא מדובר פה על איזשהו ניסיון לארגן את העובדות, חלק מהעובדות, לא את כולם, כדי להעניק איזושהי תחושה של זהות כלפי משהו, ולהעניק גם משמעות לאיזושהי מציאות שאנחנו חיים בתוכה, או שאנחנו למדנו עליה, או שהיא משהו שנמצאת בעבר שלנו. עכשיו, זה מאפשר לנו גם לתת פרשנות לאירועים היסטוריים, שלפעמים יש בעיה איתם ולפעמים אין בעיה איתם, דרך נקודת מבט שבעצם תצדיק את התפיסות האידיאולוגיות שלנו, שזה בסדר, שאנחנו בסדר ואנחנו טובים ואנחנו עושים את כל הדברים הנכונים. אז אני בחרתי להציג את הנרטיב הישראלי דרך אבני דרך מסוימות. עכשיו, אתם בוודאי לא יהיה לכם קשה להבחין שאני מדברת על אבני דרך שכמעט כולם עוברות בסופו של דבר, או עוברים בסופו של דבר דרך מלחמות. אנחנו נתחיל באבן הדרך הראשונה, ואני החלטתי לחסוך מכם את יציאת מצרים ואת כל ונדודי משה במדבר, ולהתחיל בשנת 70 לספירה, כאשר הרומאים הגלו אותנו, גלות רומי מה שנקרא, הגלו אותנו מארצנו, הקריבו את בית המקדש, ופיזרו אותנו בכל מקום. עכשיו, מה שמעניין בסיפור הזה, ולמה הוא ההתחלה של הנרטיב, לגבי הרבה מאוד עמים שהוגלו מארצם על ידי כובשים שהם, לא חשוב מאיזושהי סיבה, למעלה מ-90% מהעמים האלה שהוגלו בסופו של דבר, לאחר 2,000 שנה, הם נטמעו בתוך המקומות שהם הגיעו אליהם, ולא שמרו על האיחוד שלהם. הסיפור שלנו הוא אחר, אנחנו מדברים על נרטיב. אנחנו החזקנו מעמד הרבה מאוד שנים בגולה, החזקנו מעמד בקהילות, החזקנו מעמד בעיקר בגלל הבסיס המשותף, שזה הדת שלנו, התנ"ך והתלמוד, וכל מה שקשור בזה, ובעיקר החזקנו מעמד כי לא השתלבנו ולא התבוללנו. עכשיו, אני לא בטוחה אם חלק מזה היה בגלל שאנחנו לא רצינו להשתלב, או בגלל שאחרים לא רצו שאנחנו נשתלב איתם. בכל מקרה, זה נקודת המוצא של הנרטיב הישראלי. אנחנו היינו פה, גלינו מארצנו בכוח, התפזרנו בעולם והחזקנו מעמד. נקסט. אוקיי, אני הגעתי לגירוש ספרד, אבל בדרך זה לא היה פשוט. אנחנו החזקנו מעמד בגולה, למרות שהפופולריות שלנו הייתה בערכים הרבה יותר נמוכים משל טראמפ כרגע. אנחנו לא היינו מאוד מאוד אהודים, אנחנו היינו צריכים לקבל כל הזמן חסות של שליטים ושל רוזנים ומלכים, וכשהם התחלפו או לא קיבלנו את החסות שלהם, אנחנו סבלנו במשך כל הזמן פרעות, במשך כל ההיסטוריה שלנו, בין אם זה היה באירופה, בין אם זה היה בצפון אפריקה, או בין אם זה היה במזרח הקרוב או הרחוק. עכשיו, אני בחרתי דווקא להביא לכם את התמונה של פרדיננד ואיזבלה, גם בגלל שזה ציור יפה, וגם בגלל העובדה שזה יהודי שמגיש להם את התנ"ך ומתחנן, מתחנן שלא יגרשו את היהודים שלא רצו לקבל עליהם את הדת הנוצרית. זה לא כל כך, כפי שידוע לכם, זה לא כל כך עזר, אבל זה עובר כחוט השני בכל ההיסטוריה של היהודים, ולכן זה חלק מהנרטיב. אנחנו נרדפים, אנחנו לא רצויים, לא אוהבים אותנו ולא רוצים אותנו שם.
הלאה. זה לא מגירוש ספרד, אבל התקווה נכתבה בסוף המאה ה-19, על ידי נפתלי הרץ אימבר. מה שמעניין בהמנון, שהוא עכשיו ההמנון של מדינת ישראל, שזה שתי מילים. א', לא עבדה תקוותנו, וכל הזמן הסתכלו מזרחה לישראל, ומדובר על ארץ ציון וירושלים. ארץ ציון שאליה מתגעגעים, וירושלים שהיא נמצאת בלב הקונצנזוס היהודי במשך כל הדורות, אליהם שאפו. עכשיו, כל היהודים שישבו בגולה לא חשבו בכלל במונחים מדיניים. והבחור הזה שכולנו מכירים, תיאודור הרצל, הוא החליט, הוא היה עיתונאי מווינה, הוא היה בשלב מסוים, שיות ויהודים הם כל כך נרדפים, והם כל כך מסכנים, והם כל כך סובלים מההצקות של כל הגויים בכל העולם, לא יכול להיות פתרון לבעיה היהודית, אלא אם תהיה לה ישות מדינית. וישות מדינית פירושו של דבר טריטוריה. זאת אומרת שהיהודים צריכים להתקבץ באיזשהו מקום שהוא מוגדר טריטוריאלית, ובאופן טבעי המקום הזה הוא, הוא ארץ ישראל. עכשיו, המילים מדינה ויהודים לא היו דבר מקובל עד שהרצל התחיל לדבר על זה, מפני שהיהודים נחשבו אך ורק כדת. אבל היות והסבל של היהודים היה בלתי פוסק למהלך כל הדורות, אז הרצל החליט שזה יכול להיות הפתרון לבעיה היהודית, שאם הם יהיו באיזשהו מקום שהם יהיו מקבצים ביחד, יכול להיות שהבעיה תיפטר. אוקיי, והבחור הזה, שזה לורד בלפור, שר החוץ הבריטי, היה לנו גם קצת מזל. מה המזל? המזל הוא שהבריטים כבשו את ארץ ישראל מידי הטורקים. לורד בלפור, בגלל כל מיני סיבות שאני לא אכנס אליהם, הוציא הכרזה, מה שנקרא הצהרת בלפור, היא מ-1917, כאשר הוא, בפעם הראשונה בהיסטוריה של היהודים, הוא ממשלת הוד מלכותו, מביטה בעין יפה, ויש כאן שני אלמנטים חשובים. בית לאומי, לעם היהודי בארץ ישראל. והם הבטיחו גם לעזור בסיפור הזה. עכשיו, זה מעניין, אבל היה איזשהו סקר לפני איזה, לא יודעת כמה שנים בדיוק, אבל לא מזמן, בקרב פלסטינאים, ושאלו אותם מי אחראי על הנכבה לדעתם. וזה מאוד מעניין שברור שהאחריות הראשונה היא מוטלת על כתפי הישראלים, אנחנו הישראלים, אחראים לנכבה, אבל מספר 2, במרחק עצום ממספר 3, זה הבריטים. וכל זה בגלל הצהרת בלפור, שזה בעצם הניח את היסודות לאה וללגיטימציה של מדינת של ישראל כמקום של הבית הלאומי של העם היהודי. אוקיי, once קיבלנו את הלגיטימציה הבינלאומית, התחילו יהודים לעלות. אני משום מה בחרתי דווקא בתמונה הזאת, שהיא דווקא של העלייה השנייה ולא העלייה הראשונה, והסיבה שאני בחרתי את התמונה הזאת, שהיה ברור שכשהחלוצים התחילו ליישב את הארץ ולהתקבץ, הם רצו להידמות לערבים, והם רצו לעשות שני דברים. א', הם רצו לעסוק בחקלאות כמו ערבים, וב', הם רצו להגן על היהודים גם כן ולאחוז בנשק כמו ערבים. והתמונה הזאת משקפת את העובדה שכאשר התחילו העלייה לארץ, עמדו לפניהם כמה אתגרים. האתגר הראשון, אני מדברת על הנרטיב, אנחנו למדנו שהיה יתושים והיה קדחת והיה קשה, והם באו מבתים, מכל מיני בתים עמידים ברוסיה, והם היו צריכים להתמודד עם כל הדברים האלה. ודבר השני, לא היה להם מושג בחקלאות והם היו צריכים לאבד את האדמה. ודבר השלישי, הם היו צריכים להגן על עצמם מפני תושבי הארץ. ואז הם הצטיידו בנשק, ולא היה להם מושג כן על עצמם, הם לא היו חיילים כל כך טובים, והם היו צריכים ללמוד גם את זה. אחד הדברים המעניינים שבנרטיב שלנו, הארץ הייתה, חלק מהסיפורים שסיפרו לנו, שהארץ הייתה ריקה מתושבים, ולכן לא כל כך ברור ממה היה צריך להגן, אבל זה כבר סיפור אחר. טוב, אני החלטתי שהשקף הזה יהיה שחור,
כי במסגרת מה שעיצב את הנרטיב הישראלי, אחרי כל העליות וההתקבצות של יהודים פה, טיפין-טיפין אגב, לא בהיסטריה, לא הרבה יהודים הגיעו, היה מאוד מאוד קשה ומסובך, ואני לא הולכת להיסטוריה, אבל הם התמודדו בגבורה נגד כל הקשיים. אבל מה שבעצם אבן דרך המכוננת של ההיסטוריה ושל הנרטיב היהודי והישראלי, אפילו הייתי אומרת זה הנרטיב הישראלי, זה מה שקרה לנו בשקף הבא. מה שנקרא, השואה היא משהו שמעולם לא קרה לאף אחד, ואף אחד לא חשב שדבר כזה יכול לקרות. כאשר מדינה נאורה, מתקדמת, ליברלית, מה שאתם רוצים, תרבותית מאוד, כמו גרמניה, החליטה באופן שיטתי להקים תעשייה שלמה של הרג אנשים. במקרה הזה זה יהודים, כאשר בסופו של דבר הם הצליחו להרוג שליש מהעם היהודי. עכשיו, אנחנו עם פוסט-טראומטי. חלק גדול מההתנהגויות שלנו הם תוצאה ישירה של האירוע הזה. אי אפשר להפריז בחשיבותו של האירוע הזה בגנטיקה של כל העם היהודי וגם העם בישראל. כי זה עובר בגנים. כמעט אין משפחה בישראל, כולל לא המשפחה שלי, שאין לה אנשים, סבים וסבתות ודודים ודודות, שנספו בשואה. אני מדברת בעיקר אנשים שהגיעו מאירופה. הדבר הזה מעצב את התודעה. מעצב את התודעה במובן הזה, אני לא פסיכולוגית, אבל יש כל מיני אפיונים פוסט-טראומטיים להתנהגויות. למשל, אנחנו מאוד מאוד חרדים שישמידו אותנו. אנחנו חרדים לביטחון שלנו. אני יודעת שבכל המסעים ומתנים שאני השתתפתי בהם, כל הזמן מאשימים אותי ואחרים, שאנחנו מדברים על נושא ביטחון, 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 גם כתירוץ וגם... אחת הסיבות שכל הזמן מדברים על ביטחון, זה הפחד הטראומטי שאנחנו לא נוכל להגן על עצמנו. וזה עוד, ועוד נקודה שהיא מאוד מאוד חשובה לנרטיב הישראלי, זה הקטע שבעצם אף אחד לא רצה לעזור לנו. אני מדברת בגדול ובכללי, והיו אנשים שעזרו באופן פרטי כזה או אחר, אבל מדינות העולם לא עזרו לנו, ולכן אנחנו עם לבדד ישכון, ואנחנו צריכים לעזור לעצמנו. ויש עוד תופעות לוואי, אבל את זה אני לא ארחיב. בבקשה, הלאה. אחרי מה שקרה לנו בשואה, אנחנו חרטנו, המנהיגות של היישוב בארץ חרטה על דגלה שצריך לעלות מה שיותר יהודים, מה שיותר מהר, וליישב את הארץ. כי זה הסיכוי היחיד שלנו להישרד. כי באירופה רוצים להשמיד אותנו, אף אחד לא רוצה לעזור לנו, ולכן אנחנו אחראים לגורלנו. לצערנו הרב, הבריטים לא כל כך עודדו את העניין הזה של העלייה לארץ, למרות ש... יש השקפות שונות בעניין, אבל אנחנו, כל האוניות המעפילים נעצרו ולא נתנו לנו להיכנס לארץ, אבל אנחנו לא ויתרנו. אנחנו לא ויתרנו והיינו נחושים להתיישב פה, הלאה. ואז הגיע עוד משהו שהוא קשור לנושא הבינלאומי, וזה החלטת החלוקה. זאת החלטת החלוקה, כפי שאתם רואים, רוב השטח, 55% מהשטח ליהודים, 45% מהשטח לפלסטינים. בארץ באותה עת יש 1,325,000 ערבים ו-638,000 יהודים. וזה נראה כאילו שזה לא פייר. יחד עם זה, אני מבקשת לשים לב, שימו לב, שרוב השטח של היהודים הוא בנגב. ואז אנחנו לא היינו מדינת הייטק וסטארט-אפ וזה, וכל הסיפור הזה של הנגב לא ידענו מה לעשות איתו. אז זה נראה, לנו נראתה, למרות שלא הסכמנו לוותר על חלקי ארץ, אנחנו קיבלנו את החלטת החלוקה של כ"ט בנובמבר 47 עם הרבה מאוד כאבי לב. מי שלא קיבל אותה זה דווקא הערבים. מכל מיני סיבות שבוודאי יוסברו לאחר מכן. אבל זאת נקודת מפנה. זאת נקודת מפנה משום שאנחנו היינו מוכנים לחלוק את הארץ יחד עם הערבים, והערבים לא היו מוכנים לחלוק. ומאז אנחנו מצדיקים הרבה מאוד מההחלטות שלנו והמעשים שלנו על בסיס האירוע הספציפי הזה. הלאה, קיבלנו לגיטימציה מהעולם, ואז
אתם כמעט ולא רואים אותו, זה בן גוריון, אבל לדעתי הוא אפילו יותר נמוך ממני, ואגב הוא עומד שם, אבל הוא, אני חושבת שהדמות הכי נערצת בנרטיב הישראלי. הישראלי, אני לא אומרת היהודי, הוא בן אדם שהיה לו חזון, היה לו אומץ, והיה לו נחישות שאין דומה לה. והוא ב-15 למאי 48, אצלנו קוראים לזה ה' באייר תש"ח, הוא החליט להכריז על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. עכשיו, הוא החליט את ההחלטה הזאת, בניגוד לכל העצות שהוא קיבל, והוא קיבל הרבה מאוד עצות, מהרבה מאוד אנשים פוליטיקאים בארץ ובחול, שלא יעשה את זה, כי הערבים מאיימים, שנייה אחרי שהוא יעשה את זה, לפלוש לישראל ולזרוק את כולנו לים. הוא בכל זאת עשה את זה, והכריז על הקמת מדינת ישראל. ושנייה לאחר מכן, השקף הבא, פרצה מלחמת השחרור. לא מצאתי תמונה יותר טובה שאני יכולה להשתמש בה, זה שאני משתמשת בתמונה הזאת. זה משוריין, זה כדי להדגים שבעצם המלחמה הזאת, אנחנו היינו בהרגשה שלנו מעטים מול רבים. הלאה. התוצאות של מלחמת השחרור מבחינת העובדות, שזה פחות מעניין אותנו בהרצאה הזאת, שקודם כל הקמנו מדינה שמוכרת על ידי הקהילה הבינלאומית, שזה יפה מאוד. אנחנו הקמנו אותה על שטח של 78% מארץ ישראל, עכשיו אתם מבינים למה שאול אריאלי כל הזמן מדבר על 22% של הגדה ועזה, כי זה מה שנשאר. אנחנו 84% מהתושבים של מדינת ישראל שהוקמה הם יהודים. הלאה. איבדנו 6,000 נפש. אתם תעשו לבד את החשבון, 6,000 נפש מתוך אוכלוסייה של 630,000 יהודים בארץ ישראל. אם אתם תעשו את החישוב לגבי, למשל, עכשיו, אז יצא לכם מספרים מבהילים במיוחד. המחיר שאנחנו שילמנו, אבל עבור מלחמת השחרור, זה משהו שהוא כמעט לא מתקבל על הדעת. וכמובן גם מיליון פליטים יהודים גורשו מארצות ערב, כי מדינות ערב לא כל כך סמכו בהקמתה של מדינת ישראל. הנרטיב. עד כאן דיברנו על עובדות, ועכשיו אני הולכת לדבר איתכם על הנרטיב. הנרטיב הבסיסי שלנו היה, כבר דיברנו על זה שהארץ הייתה שממה וריקה. וקודם כל, אמרתי לכם שאני אשתמש בזה הרבה. הפלסטינים לא, והערבים לא קיבלו את תוכנית החלוקה ודחו אותה. האום נתן לגיטימציה להכרזת המדינה, ולכן אנחנו צודקים בכך שאנחנו הכרזנו על המדינה. אנחנו היינו מעטים מול רבים, כל מדינות ערב מסביב לנו פלשו אל ארץ ישראל, ואנחנו היינו 630,000. עכשיו, ואנחנו לא התחלנו. עכשיו, מדברים כל הזמן על הנכבה, על הנכבה הפלסטינית, אבל בעיית הפליטים שנוצרה היא לא בעיה שלנו. אני אומרת לכם את המשפט הזה, עם קצת בעיה בלהגיד את זה, אבל זאת הייתה מדיניות ממשלת ישראל כל השנים, עד לרגע, אני הייתי מעורבת קצת בנושא של קמפ דיוויד השני, ב-2000, וזאת הייתה המדיניות הרשמית של ממשלת ישראל, שבעיית הפליטים איננה בעיה שלנו. למה היא לא בעיה שלנו? כי המדינות ערב והפלסטינים רצו לשמר את הפליטים במצבם כאיזשהו קלף מיקוח למסע ומתן עתידי ביחס להסדר. ולכן, היות והם החזיקו את הפליטים כבני ערובה, אז אנחנו לא מבינים למה זה בעיה שלנו. את התמונה הזאת לא כולם מכירים, כי אני הגעתי עכשיו, אמרתי לכם שאנחנו נעבור ממלחמה למלחמה, אתם צריכים לסלוח לי, כי בכל זאת אתם צריכים להבין את הרקע שלי. אז הנה מלחמת ששת הימים. מלחמת ששת הימים, אני רוצה להגיד לכם שמבחינת הנרטיב הישראלי, וגם של ישראלה, אני הייתי בכיתה ח', אנחנו חפרנו שוחות, אנחנו שמענו את אשכול, ראש הממשלה שלנו מגמגם ברדיו, ואנחנו שמענו את המצרים סוגרים את מיצרי טיראן ומעיפים את כוח האום, ומאיימים שהם יכבשו שוב את כל ישראל ויזרקו אותנו שוב לים, ואת הסיפור הזה אנחנו הכרנו. ועכשיו נגיע לתוצאות של המלחמה. זה העובדות. כבשנו את סיני, רמת הגולן, הגדה המערבית ורצועת עזה. הלאה. אנחנו קיבלנו שליטה על האוכלוסייה הפלסטינית בגלל
שבמלחמת ששת הימים ניצחנו את הירדנים. לא כבשנו את הגדה המערבית מידי הפלסטינים, כבשנו אותה מידי הירדנים. לא כבשנו את רצועת עזה מידי הפלסטינים, כבשנו אותה מידי הירדנים. והתחלנו את ההתיישבות היהודית בגדה וברצועת עזה, אני נורא מתאפקת לא לקרוא לזה בשם השני, אבל אני מייצגת עכשיו את הנרטיב הישראלי. הערבים והפלסטינים זה אותו דבר. הערבים כל הזמן פולשים, לא מקבלים את העובדה שיש לנו זכות להיות כאן, הם לא מקבלים אותנו כאן, והם כל הזמן מחפשים הזדמנות איך לגרש אותנו. הם התחילו במלחמת, סליחה, הם התחילו במלחמה, אנחנו לא אשמים, אנחנו גם מאוד מאוד לא רצינו בה, אנחנו היינו במצב כלכלי נוראי, אנחנו, היו לנו הרבה מאוד בעיות, מלחמה זה הדבר האחרון שרצינו, אבל המצרים משום מה, הנאצר בראשם, עשה את המלחמה הלאה. טוב, זאת הייתה מלחמת אין ברירה, היינו חייבים לנצח, כי אחרת אין ערך, יזרקו אותנו לים. הלאה. אוקיי, אנחנו בסוף המלחמה, נרטיב זה נרטיב, הרגשנו מלכי העולם. אנחנו הלכנו וביקרנו בירושלים המזרחית ובגדה ובעזה, והרגשנו כאילו שאין עלינו. אנחנו השמדנו אגב את חיל האוויר המצרי תוך 6 שעות, דבר שאף אחד לא חשב שזה יקרה. והתעלמנו לחלוטין, כי אנחנו לא התחלנו ואנחנו לא אשמים, מכל האוכלוסייה שהייתה גם בגדה וגם בעזה. הלאה. והכי חשוב, שחררנו את ירושלים. ירושלים שהיא, כפי שראיתם, גם בתקווה וגם בכל התפילות של היהודים, אנחנו מתפללים לירושלים כל יום. ולכן שחרור ירושלים היה רגע מכונן בנרטיב הישראלי. מלחמת יום כיפור, ברגע מסוים של המלחמה, היה ברור שהמדינה הולכת פייפן. ממש ככה. שאין שום סיכוי להתגבר על מה שקרה ועל המחדל הגדול שהיה לנו. וגם מהמלחמה הזאת, אנחנו על הפוסט-טראומה של השואה וכיוצא באלה, ועל כל כך הרבה הרוגים במלחמת השחרור, אנחנו במלחמת יום כיפור, לפחות הדור שלי, יצא מצולק לגמרי. מצולק במובן הזה שאנחנו חייבים להיות מוכנים כל הזמן, ואנחנו חייבים לנצח. אנחנו ניסינו להגיע לשלום עם הפלסטינים, והנה לכם את כל הרשימה אחד אחרי השני. אני יכולה לפרט על כל אחד מהם, כי בחלק מהם אני השתתפתי. אני יכולה לפרט לכם על כל הניסיונות, כי בחלק מהם אני השתתפתי באופן אישי. אז אני אומרת לכם, היו הרבה מאוד ניסיונות. וזה אומר שאנחנו, בסך הכל, במה אנחנו מאמינים? א', אנחנו מאמינים בזה שיש לנו זכות מלאה לחיות בארץ הזאת. הדבר השני, וזה הנרטיב שלנו, אנחנו עם שוחר שלום, עיין ערך, השקף הקודם, כל הזמן עשינו ניסיונות להגיע לשלום, ועשינו שלום גם עם הירדנים ועם המצרים, שלום שאגב מחזיק מעמד עד היום. אנחנו מנסים להגיע איתם כל הזמן להסדר, והם לא זזים מילימטר, גבולות 67, ירושלים בירתנו וכו', ושיבת הפליטים הפלסטינים. מה שאומר שהפלסטינים בסך הכל לא מוכנים לחיות איתנו בשלום, ואנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו להיות חלשים, מכל הסיבות שכבר מניתי קודם, אז לא צריך לחזור עליהם. ובגלל שאנחנו מדינה דמוקרטית, כי ככה הוקמה מדינת ישראל, אנחנו חייבים שיהיה בארץ רוב יהודי. אם לא יהיה רוב יהודי בארץ, אז אנחנו לא נהיה מדינה יהודית. בגלל שאנחנו מדינה דמוקרטית, אנחנו חייבים רוב יהודי. ואני רוצה להגיד לכם משהו אישי, ונשארו לי 2 דקות בערך. אני השתתפתי במשך כמה וכמה שנים בפרויקט שעדיין לא פורסם, שנקרא פרויקט פיוס עם פלסטינים. אני למדתי כמה דברים מהפרויקט של הפיוס. זאת הייתה חוויה מטלטלת לשני הצדדים, גם לי, למרות שאני לא מחזיקה בחלק גדול מהעמדות שהצגתי עכשיו. הדבר הראשון שלמדתי, שאי אפשר לעשות נרטיב משותף. אין דרך, ניסינו, תאמינו לי. אין שום דרך. כל אחד רואה את הדברים מנקודת המבט שלו, וזה בסדר גמור. הדבר השני שלמדתי, זה שאם אנחנו לא מכבדים, אנחנו לא צריכים שיהיה נרטיב משותף, אבל אנחנו צריכים א', להכיר,
ובית לכבד את הנרטיב של השני, גם אם הוא מאוד מאוד לא נעים לנו לשמוע, ותאמינו לי שהוא לא, לפעמים הוא מאוד מאוד לא נעים לשמוע. זה מציג לפחות את הצד שלי, הצד הישראלי, באור לא כל כך מחמיא, ואני לא אוהבת לראות את עצמי באור לא מחמיא, הנה עכשיו עשיתי תיאורה מיוחדת. נושא של מידע. אנחנו, גם אנשים שחושבים שהם יודעים משהו על הצד השני, בעצם לא כל כך יודעים שום דבר על הצד השני. לא יודעים מספיק, לא יודעים, אבל לא יודעים מספיק על הצד השני. אני למשל נדהמתי לשמוע שהיו ארגוני נשים ביפו, בתחילת המאה שעברה, שהם כמעט אפשר לקרוא להם ארגוני נשים פמיניסטיות. אני מחשיבה את עצמי כפמיניסטית ידועה. למשל, אני לא ידעתי מספיק, והתביישתי בזה שלא ידעתי. גם הצד השני אגב לא ידע. כל הנושא של acknowledgement, אני, יש משהו שאתם לא יודעים עליי, כי לא הציגו אותי מספיק טוב, אני רוכבת על אופניים בשטח. וכשאני רוכבת בשטח, אני מגיעה למקומות שאני רואה סאברס, ואני רואה, אין שם שום דבר, ליד זה תמיד יש איזה קיבוץ או מושב יהודי, ואני, ויש שם סאברס, ויש שם טענים, ויש שם כל מיני דברים, ויש שם כל מיני שעריות של יישובים פלסטינים שנהרסו, היו כאלה, מה שאני יודעת, למעלה מ-430, ו... אנחנו לא מכירים בעובדה שזה מה שקרה. זה מה שנקרא acknowledgement. אין acknowledgement, לא מהצד שלנו ולא מהצד השני. וזה מאוד מאוד חבל לי, שאין את ה-acknowledgement הזה. והדבר האחרון שאני רוצה להגיד, שברגע שיש acknowledgement, אולי יש אפילו מצב להתנצלות. אני מאוד מאוד מודה לכם שהייתם כל כך סבלניים. תודה רבה. Thank you.